ברוכים הבאים לערוץ אירה צ'אן, והיום אנחנו אוכלים מוקבנג של מנה חמה הכי גדולה ביפן. עשו גרסה של מנה חמה, כן, מנה חמה. תראו את הגודל הזה. זה אחד. זה אחד. כתוב קלוריות או כן, משהו כזה? כן, כתוב, הנה, פה כתוב. 4,197 קלוריות. מה זה, לבין אני, בן אדם אחד, צריכה לאכול, מה, 1,000 קלוריות ביום? את בערך 1,000 וטיפה, אני 2,000. הפוקי הוא בחור. מה אנחנו אוכלים, יקיסובה? כן, זה יקיסובה. מוקבנג ורז'ן, כי אם אנחנו נעשה אתגר, זה אתגר, מוקבנג אתגר, מנה חמה. האם אנחנו נצליח לסיים את כל ה-4,000 פלוס קלוריות? אולי מחר. אולי מחר. בואו נפתח את זה. ככה? אז תראו את זה. זה אשכרה מנה חמה. ביפן בעיקרון זה בא כמו קערה, לפעמים בצורת עיגול, משושה, אפילו מלבן, זה כאילו... הבנתי. פותחים עד, יש שני פסים. יש פה שני חיצים כאלה, פה. אוקיי, תפתח. עד לפה אומרים לך לפתוח. סיימתי. דוד. אוקיי. שקית אחת של תירס, גזר ועצות, ונראה לי זה בשר, הרוטב. זה נראה משהו כיף לעשות עם חבר'ה, באים לבלות בבית של מישהו, בוא נכין מנה חמה. תשימו גם ביצים, ביצה קשות בפנים. This is crazy! Look at that, steakים של noodles. מסיבת מנה חמה, זה לא אדיר. היי, מנה חמה, אוסם, לא בא לכם להכין משהו כזה? פארטי סייז? מי בקשר? יש לכם קשרים עם אוסם? נכין טעם אירה צ'אן. אירה צ'אן תכין לכם ראמן. תרשמו לערוץ, תעשו לייק, תשאירו תגובה בבקשה. כולם, נפגיז בתגובות. איזה מנה חמה אתם הכי אוהבים ולמה? פול החבר מועדון. יש לה אינסטגרם אירה צ'אן 18. חולצות. חולצות רשמיות של אירוש. תודה רבה לכל החברי המועדון. בבקשה, שירה. כולם. שירה. אותך. אוהבים אותך. ובבקשה, תצטרפו, תעזרו לערוץ. תשתפו את הסרטון הזה לחברים שהייתם אוכלים 4,000 קלוריות של מנה חמה. זה אחלה, גם מסיבה משפחתית כזאת. מה עם אולד סקול? אני חושבת, הייתי מזמינה את אולד סקול. הייתי מזמינה... לא יודע, טופ קיק, מסיבת ראמן כזאת עם מנה חמה. אני מזמין כל הזמן, הדלת שלנו פתוח לאולד סקול וביג דן. הדלת שזה לא נסגר. שיבוא ליפן, בית שלנו קטן, עדיף שנבוא לטייל. פשוט תודיעו לנו מתי שאתם באים. לא, נגויה, לא הייתי ממליצה נגויה את האמת. לכו לטוקיו, עושה קקו בקיוטו, אנחנו נבוא לשם. כי פה אין מה לעשות. גם טופקי כל הזמן מוזמן. וסווטה. גיים צ'יינג. כן. אתם כל הזמן מוזמנים. קודם כל זה מים חמים. ואחרי זה הרוטב. גייס, 3 דקות לזה. 4,000 קלוריות 3 דקות? מים חמים, 3 דקות, ואחרי זה את הרוטב. רוטב. אני יודע גם מי עושה את זה. לא לשבור את השולחן הזה. אין לנו כסף לעוד אחד. בוא. שפוך את זה! די! לא שופכים! ככה. אבל צרחתי, בוא נשפוך את זה. אז בוא נלחץ על זה! לא מפחיד אותי. שכחתי בגללך מה רציתי לעשות. אין לו בטריה. בוא נלחץ על זה! עד עכשיו. אז כמעט סיימנו 2 ליטר של קומקום מים. אז מעניין אם כתוב כמה ליטר צריך. אז קוראים לזה פן יאנג סיק סופר ביג יקיסובה פטה מקס סיריס ספייסי מיסו ראמן. האם נצליח? זה השאלה. האם נצליח לסיים את כל זה? יופ. האם נצליח לסיים את כל זה ב3 דקות? יש איזה ריח מה זה טוב של וואקמה? וואקמה. עצות כזה.
וואי, אולי נשלח ל... אין משלוחים. רציתי להגיד, בוא נשלח לשירה, בוא נשלח לביג דן, שיעשו אתגר עם חברים. לא יודעת. כן, נו, אי אפשר לעשות כלום. כלום, כלום. תראה איזה דברים הייתי שולחת לכם. תחשבו, אנחנו עושים לייב, אתגר. לא אתגר, הגרלה. רמן הכי גדול. אתם יושבים בבית עם אח שלכם, אחותכם, עושים כזה מסיבה. כן, אז מי? מי היה רוצה הגרלה מזה? תגידו, אני. בתור רעיון. נגיד השערים היו פתוחים, כן? מי היה מתלהב מהגרלה של זה? אוקיי, אני רוצה קודם כל להראות לכם את המרק. המרק צלול, נראה לי על בסיס וואקמה, שזה בסיס פצות. אוקיי, עכשיו. הדבר הגדול. זה כזה מרגש. אני חושבת שזה דבר גאוני מאוד. כמובן, לא ממליצים לכם לאכול את זה לבד, לא משנה מה. אוכלו עם חבר'ה. 4,000 קלוריות, זה לא משחק. אתם לא World Strongest Man. לא. זה ריח טוב. יאה! טעמתי את זה. וואי, זה טעים. דיברנו על הגרלות. ואני רוצה להגיד שעכשיו רק קלטתי שהווירוס גנב ממכם יותר משנה של הגרלות. אבל אני מבטיחה לכם מכל הלב שנחזור להגרלות, במיוחד, במיוחד לחברי המועדון, כי מי שלג'נדרי מגיע להם קופסאות. רישר, מיפן. לג'נדרי מקבל קופסאות גם אם הוא לא מרוויח בהגרלות. נכון. כל מיני הפתעות כאלה נעימות. תדמייני שירה, פותחת קופסה, רואה דבר כזה. זה חריף. ניס ראשון. סלורפי, סלורפי טיים. וואה, זה טעים? עכשיו. וואה, זה חום. וואה. חריף, פיקנטי. חם. חם. גם. כל העליון לא חם. זה רותח מפלצתי מתחת. וואו, הגיוני, כל החום הזה. וואה. כן, אבל הביס הראשון שלי היה סביר מאוד. הביס השני בטח לקחתי ככה. וואה. כאב. אוקיי, אני הולכת לטעום את הירקות. קודם כל, בוא נטעום את התירס. איך זה? אני הולך לטעום ביס גדול. עכשיו ביזר? עכשיו ביס גדול? וואו, מה? וואו, מה? זה נוגע לי בנקודות. נכון, חסר ביצה קשה? בסדר, 1,000 ין קנה לנו אוכל ליומיים. כן, נראה לי... דוד. אני לא אסיים את כל זה, אני אקח מחר לעבודה עם ביצה קשה. עולה קצת עוד ירקות, כי אי אפשר לאכול את זה ככה. בוא נטעם את הבשר. לא נראה לי שזה בשר אמיתי, נראה לי זה פשוט, לא יודעת. ירק. אז בוא קמה, מי שלא יודע, זה לא נורי, זה הצע סגנון אחר. כמו את הדין בטעם. כל מיני סגנונות. יש כל מיני סגנונות של הצעות ביפן. נורא טעים. בעולם, לא רק ביפן. אה, זה נכון. אנחנו חיים בתא עולם. זה נכון. אני נמצא את המרק. נמצא קצת ככה. קצת לעשות לו מוישט. לא רע בכלל, לא זה המוקבנג הזה. זה ביקרון נודל. מוקבנג נודל. אוקיי, אז הסרטון שראיתי ממנו טעם. זהו, צדק, זה רמן רך, זה לא קשה. לא, רך מאוד. מושלם, אני חושבת. צריכים להוסיף ביצה, צריכים להוסיף עוד יותר ירקות. חסר לי בשר, חסר לי עוף. או בשר דק כמו סקיאקי בשר? אני חושבת כן. חסר לי יותר חלבון, מרגיש את זה. אחרי כמה ביסים אני מרגיש שהבטן מחפש, רגע, איפה
איפה ה... לא, לא פה. בא לי לשים קצת ירקות. תדמיין את זה עם טמפורה. זה עובד. טמפורה, ירקות, ביצה קשה. מאוד שמים על רמן. צ'דר. צ'דר? נראה לי זה רמן קוריאני. סתם, שרקתי מילה. לא, כן, בקוריאה, כאילו, הם שמים על הרמן שלהם, כל מיני מאכלים גבינה וזה. גאון. אז אנחנו חכמים, לא קנינו שתייה. אז אם זה, מים. לא משקאות מתוקים, שום דבר, מים. זה רק מים. מים תירוק. תירוק, מושלם. אורנג'ה, מושלם. תה שחור, לא מתוק. תה שחור יפני. מים, מים יבש. אל תקשיב לו. מים. מיץ מים. אחלה. מים מיץ מים. מה זה מיץ מים? מים ויטמים? לא, לא, זה מיץ שבא מים. כמו שתפוח הוא לא מיץ, נכון? הוא תפוח, והופכים אותו למיץ, מים מיץ של מים. מה, להביא לך ברז? זה לא מים, זה ברז. היא לא רצינית, היא חושבת שהיא... היא חושבת שהיא... אני כל כך מצחיקה. מאחד עד עשר כמה עשינו? נראה לי שנגענו בשלוש אחוז. אחוז, איזה שלוש. נתנו לנו שלוש. תסתכלו, תסתכלו איזה כמות. אני לא מסוגלת. אני עייף כבר. זה כמו להתאמן. לגמרי. נראה לי שזה שש אנשים פה. היה כל אחד בא עם צלחת ככה שם, ביצה, ירקות, זה. זה שש אנשים נראה לי. חבר'ה, כיף. שלוש דקות והכל מוכן, אחלה למסיבה, מושלם.